במאמר שנקרא ממשמעת למשמעות, שפרסם הרב יהודה בשנת תשס"א, פרס הרב יהודה את עיקרי או שם הניצני שיטתו וגישתו להוראת הגמרא בדרך אחרת, השונה מדרך הלימוד שהתקבלה ונהגה בעולם הישיבות מאז שהוקמה ישיבת וולוז'ין ועד להקמת ישיבת הר עציון. במאמרו חולק הרב יהודה על הגישה האליטיסטית שנהגה בישיבות אלה, גישה שמייצגה הנאמן בעולם הציוני דתי הוא הרב ליכטנשטיין, המעדיפה להותיר את הגמרא בידי יחידים ולהפקיע אותה מן ההמון, ולו במחיר של שימור השיטה הרואה בגמרא מקור לקונסטרוקציות אידיאליות. מאז שנת תשס"א הרב יהודה פרסם מאמרים רבים והרביץ תורה בדרך שאותה הציע, דרך המציבה רף גבוה של חיבור בין התורה לחיים, לימוד גמרא בצורה קיומית. נדמה שקשה להפריז בחשיבותו של אותו מאמר שנעץ חרב בבית המדרש והצליח לחולל שינוי תודעתי במטרות לימוד הגמרא. מאז אותה שנה ובמשך כל שנות ההוראה בבית המדרש בבית מורשה, הרב יהודה פרה את השטר הזה דף אחר דף, סוגיה אחר סוגיה, ותמיד ביצירתיות אין קץ, בשימת לב לפרטים הקטנים בסוגיה, למבנה, לכלים בהם עושה הסוגיה שימוש, ותוך שמיעה אבסולוטית של כל העולמות הרעיוניים המוצבים בפשטות בפיהם של החולקים בסוגיה. ראינו מול העיניים את ההתפתחות המתודית בניתוח סוגיה. ממסכת למסכת ראינו איך הולך ומתגבש לו מבנה מסודר ותבניות ברורות ללימוד מחלוקות, בד בבד גם את חידוד הכלים ללימוד אגדה, הרפלקסיה המתמדת לדרך הלימוד, חידוד המתודה, כל אלה היו חשובים לא פחות מעצם השיטה. בין השאר מפני שללא היכולת לנסח כללים, התבונה הייחודית הזו נותרת בגדר תופעה חד פעמית. להעמדת תלמידים נחוצה גם הבנת דרכי הלימוד. אם קשה היה להמשיג את דרך הלימוד, משהו בעצם הלימוד היה חסר. וכך, במשך 17 שנים של עבודה מאומצת ואמיצה, הציב הרב יהודה גם שיטה חדשה בלימוד גמרא וגם תשתית לחשיבה פרדיגמטית חדשה. לצד המהפכה הגדולה הייתה העבודה היומיומית הפנימית שפינתה השקטה הייתה בית המדרש של בית מורשה. כאן התקיים דיאלוג מתמיד של יגיעה ושל השקעה בפרטים, עבודה שקטה ומאומצת, בלי הדים ופרסום או יחסי ציבור, לעתים או לרוב בלי פרופורציה לגלים שזה חולל. כך עצבה התורה של רב יהודה מסילות, פרצה את קירות בית המדרש וחדרה אל מעגלים רחבים יותר. התיאור הזה של אדם אחד שחולל שינוי, שברא עולם, הוא בעיני אחת מיני כמה, ששתו בצמה כל מילה, כל משפט, כל סוגיה וכל מסכת, פרספקטיבה אחת של הערב הזה, של הוקרה והערכה למפעל חיים שמתמצא בסופו של דבר גם בתלמידים שאינם יושבים כאן, אלה שנוחלים את התורה הזו בכל מקום שאליו היא זולגת, בזכות הבהירות של הכתיבה, הזריזות של מפעל הייצור, נגישות החומרים ורוחב הלב שבנתינתם. אבל יש גם ההיבט שלנו, התלמידים והבוגרים. בשבילנו זה הרבה יותר משיטה, ואפילו הרבה יותר מהפכת חיים בספרים ישנים, והרבה יותר מכימום אוצרות גנוזים. זו דרך חיים. אחת מן המידות שהתורה נקנית בהן היא שמיעת האוזן. מכל המידות שהתורה נקנית בהן בחרתי בזו כדי לחלוק איתכם הרהורים על ימים ארוכים של לימוד, כשהרב יהודה מורה ואני תלמידה, כשהרב יהודה מורה וגם אני מורה. שיעורים ראשונים, אני יושבת בשיעור של הרב יהודה ושומעת והשיעור מתנגן, ואני מבינה לראשונה בחיי שיש שיעורים שבהם באמת השתיקה חשובה יותר מהמילים, שיש שיעורים שבהם הבדיחות יותר חשובות מהדברים הרציניים, שיש שיעורים שהציניות שבהם עמוקה מן הקריאה הלמדנית
ושהקשבה לחיים השוטפים שבחוץ היא כלי לימוד ראשון במעלה. ואני מבינה שהריכוז שאני מורגלת בו, של סינון עיקר מתאפל, של שמירת השלד וגוף האמירות, איננה הדרך שבה אלמד כאן. התובנה הזו בהרה לי עד כמה הזדקק לאוזניים שלי. השימוש במכלול של דרכי הלימוד באופן שהוא מתקפה אינטנסיבית מחייב מיון מסוג אחר לגמרי. אני רוצה קצת להרחיב את העניין של יכולת ההזנה ובעיקר הקליטה של קולות. עניין השמיעה הזו מבואר באמצעות שתי ברייתות שמובאות ברצף במסכת יומא, תנו רבנן, אלמלא גלגל חמה נשמע קול המונה של רומי, ואלמלא קול המונה של רומי נשמע קול גלגל חמה. תנו רבנן, שלוש קולות הולכים מסוף העולם ועד סופו, ואלו הן קול גלגל חמה וקול המונה של רומי וקול נשמה בשעה שיוצאה מן הגוף. לפי הברייתא הראשונה, קול גלגל החמה מתחרה עם קול המונה של רומי, וזו הסיבה ששניהם אינם נשמעים בסופו של דבר. אחד מבטל את השני. מה פשר העניין? נקודת המוצא של הברייתא היא שקולם של שני אלו חזק מאוד. דעקה, ללא ספק אדם מבחין בהמולה כשהוא מתהלך ברחובה של רומי ושומע אותה היטב, אך אם יביט אל השמש, אף שיזהה בקלות את עוצמתה של זו, לא יבחין בקול רעש. הברייתא הבאה אומרת ששלוש קולות הולכים מסוף העולם ועד סופו, ומונה שם את קול גלגל החמה ואת קול המונה של רומי, ואף את קול הנשמה בשעה שיצא מהגוף. הברייתא הזו היא הבסיס לברייתא הקודמת, שהרי ללא הנחת היסוד שהקולות המדוברים חזקים, אין טעם להציע הסבר למה אין שומעים אותם. ועדיין, מה פשר העניין של הביטול ההדדי של הקולות? ייתכן שהברייתא מנסה לומר משהו על התחרות שבין הקדוש ברוך הוא לבין בני האדם, בין הפעילות והיצירה האנושית שמחפים על חידלון יסודי, לבין הבריאה והטבע שמקובעים, שמהווים תשתית מתחייבת עבור האדם. אני מבחינה כאן בעניין אחר. יש רעש של מרדף החיים, קול המונה של רומי, קול שאותו איש אינו שומע מפאת הסבך והבליל של הקולות, מפני שיש אין ספור הסחות. יש רעש של גלגלי הטבע שלמרות עוצמתם הם אינם נשמעים לאוזנינו כלל. לא זו אף זו, האדם ההולך מרוכז בעצמו אינו שומע לו את זה ולא את זה, והאדם עצמו הוא מסך לקולותיו הפנימיים שהם נשמעים כלפי חוץ כלל. אנחנו לא שומעים לא את הרעש הגדול ולא את השקט הגדול. אנשים אינם ערים לצרתם של אחרים ואינם מודעים לדרמות שמתחוללות בחייהם של אלו. זהו כישרונו המיוחד של המוח, שהוא מסוגל לסנן עיקר מתאפל, שהוא מסוגל לברור מוס מתבן וליישר קו עם הפרספקטיבה האישית המחניקה קולות שמסוף העולם ועד סופו. מי שלמד אצל רב יהודה יודע להקשיב לכל הקולות האלו, מסוגל לשמוע את הקולות שמסוף העולם ועד סופו, קולות שאין קולם נשמע. את קולות גדיעת העץ מאדמתו, את קול יציאת האדם מביתו, וגם את קול היציאה מבית המדרש והכניסה לעולם יצירה חדש. ואני יושבת עם עצמי ועושה חשבון, אלו קולות עבדו מן העולם שלי. קול מנקב הכרטיסיות, קול הפופקורן שקופץ בסיר, קול האסימון שמשתלשל, קול פעמון בית הספר, קול של אלטיזכן ומוכר האבטיחים. וגם אלו קולות נותרו עימי, קולה של נעמי שמר, קולו של אבא, כשהוא אומר לי, תעשי מה שאת רוצה. קולה של אמא מספרת לי סיפורי ילדות, ושוב קולו של אבא כשהוא מנגן את תפילות הימים הנוראים. ויש צד אחר, יש קולות שנשמעים מסוף העולם ועד סופו, מפני שאין להם התחלה וסוף, מפני שהם בחינת קול גדול ולא יסף. קול שמהדהד מקירות בית המדרש. הייתי בשבוע שעבר בניו יורק, באחד הימים הוזמנתי לדבר עם תלמידי הסמיכה לרבנות בישיבה יוניברסיטי. רב ג'י ג'י שכטר שהריח אותי שם, לקח אותי לסיור בקמפוס הגדול ורב המבנים, ובשלב כלשהו הגענו לאודיטוריום הגדול, שבו נתן הרב סולובייצ'יק את השיעורים הממושכים, שכולם מכירים את הסיפורים, איך שאנשים ישבו שעות ארוכות, ושמעו את השיעורים שלו,
ובלעו בשקיקה את דבריו. עליתי על הבמה ועמדתי שם במקום שבו ישב הרב סולובייצ'יק. עמדתי שם בשקט, העולם היה ריק לגמרי, ושם שמעתי את הקירות מדברים. אלה הקולות שאיש לא שומע, אבל הם נותרים מסוף העולם ועד סופו. ניסיתי להיות לפה לתחושות המשותפות של מי שבא להוקיר ולציין את המעבר שלך מהקשר להקשר ומרשות בית המדרש לנשיאות המכללה, ולהשמיע את שניהם גם יחד. ולבסוף, בפרק ח' במסכת קלה מובאת הלכה שמדריכה את התלמיד כיצד ייפטר אדם מרבו או מחברו, וכך ההלכה קובעת. לא ייפטר אדם לא מאצל רבו ולא מאצל חברו, אלא מתוך דברי תורה, שמתוך כך זוכרו. לא הבנתי כל כך את פשר ההלכה הזאת. לא מבינה מה פירוש להתפטר בדברי תורה, אם צריך להתחיל את הדיון מההתחלה ולתת לו כותרת. לכאורה כל השיח וכל המפגש כולו ספוק בתורה. לא הבנתי למען האמת מהו להתפטר מרבו. ולא הבנתי מהי סכנת השכחה שעומדת ומאיימת ברקע. ומי הוא זה שזוכר את מי? הרב את התלמיד או התלמיד את רבו? משמעותה הפרדוקסלית של ההלכה, שאי אפשר להיפטר מרבנים. הם רודפים אותך עד אחרית ימיך עם דברי התורה שאמרו, וקולם נשמע כל חייך, מסוף העולם ועד סופו.